אור יקר, מה שלומך? אני רק רוצה לעשות לך סיכום קטן של כל הגיוסים אצלנו. בעיקרון אני יושב עכשיו מול טבלה של כל הגיוסים שלנו, גם מהרשתות החברתיות וגם מאצלכם. בכללי הצלחנו להשיג 54, אני יכול להגיד לך שמאצלכם הצלחנו להשיג את הרוב, באזור ה-40 טיפה יותר. ומבחינת חתך של קיבלנו לא קיבלנו, אני יכול לומר לך שמתוך 100% קיבלנו 40%. בעיקרון יש לנו כרגע 15 לוחמים ועוד כמה נהגים שהצלחנו לגייס מאצלכם. יש איכות פניות מאוד טובה, הבעיה היא זה לפעמים, אתה יודע, גיל מסוים שהוא טיפה עבר, או איזה בעיה יותר אפילו בגדודים האחרים שלא רוצים לשחרר אותו, דברים כאלה. בכללי אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, אחי, אתם עוזרים לנו מאוד, אנחנו פלגה חדשה וזה מטיס לנו את הגיוסים קדימה, באמת תודה רבה.